למעלה אם הם מתלהבים. איזה זכות. זכות גדולה. יהי שלום לחילך שלווה בארמנותיים. יהי שלום לחילך שלווה. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום עליכם. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותיך. שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלווה
ארמנותייך. היא שלום וחילך שלווה בארמנותייך. נה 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 na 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 Didi na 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 Didi na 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 ערב טוב, איזה זכות. שלום עליכם. שלום עליכם, חברים וחברות. איזה גיבורים לבוא אחרי פורים. פנים חדשות. כן, כן. אז אני אפתח קודם כל בזה שאני לא עומד מאחורי כל מה שאמרתי. אני אחראי לכל מילה, ורק לא עומד מאחוריה. כי הוא לא זוכר כל מילה. מה? הכל מוקלט, נכון. האמת שזה נכון. פלא גדול. אז שומעים בסדר? מה? בטח. לא שומעים מאחורה? יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, שאלה טובה. שומעים, הנה, תודה רבה. יותר טוב? תודה רבה, תודה שאמרת, ילד, צדיק. שאלה טובה. האמת שזו שאלה כל כך טובה שהיא יכולה להוציא אותי לגמרי מכל מה ש... כן, אז אני חייב לך. חייב לך איזה אחד. כן. אז שאלה נפלאה. ערב טוב מבורך. אז אנחנו נקדיש ככה את הלימוד להצלחת כל אחד ואחת ממי שנמצא פה ומי שלא נמצא פה. מי שנמצאת פה ומי שלא נמצאת פה. שלום עליכם. איזה זכות. שלום עליכם. זו זכות גדולה. אפשר להזיז את זה לפה אולי? נשפר קצת שמן. כן. כן, כן, זה לא נפט. אז אנחנו, ברוך השם. אז אנחנו נקדיש את הלימוד גם לרפואה של הרב מרדכי אלישיב, בן שושנה. כל מי שצריך רפואה אפשר גם, כל אחד יכול גם כן בתוך הלב לשתף. מצחיק בן איריס. לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן. כל מי שרוצה לצרף מישהו לעילוי נשמת יכול לצרף גם בתוך הלב. ואנחנו ככה ביום שאחרי פורים, אומנם זה לא יום, זה כבר עברו כמה יומיים, שלושה. ובעצם בהוראות הפעלה של פורים, שומעים בסדר דרך אגב עכשיו? בהוראות... היום שאחרי פורים זה לא פשוט. שכבר לא יהיה פורים. נכון. יש צד מסוים בפורים שאתה, אם קיימת אותו בהארדקור שלו,
אז את היום אחרי זה ממשיך לא לדעת. אבל בעצם יש לנו צד מסוים, וזה צד גדול שאנחנו גם רוצים לדעת. זה... אנחנו בעצם אוספים את הכוחות בעצם לבריאה חדשה, ואנחנו מאמינים ש... נקודות אמיתיות הן בעצם בכל חג או בכל זמן שקורים, שקורה משהו אמיתי, הוא נספג בך, הוא נספג בך בתוך בגוף. כל חוויה נחקקת בתוכי, כל חוויה שעברנו, בוודאי שחוויה טובה, על אחת כמה וכמה. ובעצם יום אחרי פורים, בדרך כלל אצלי זה ככה בחוויה, אני באמת מרגיש שאני מתחיל מההתחלה את השנה לגמרי. בעצם החג הראשון של השנה הוא פסח, החג האחרון של השנה זה פורים, ועכשיו מבחינה מסוימת זאת התחלה של שנה, ממש. זאת אומרת, זה רגע של התחלה חדשה. החורף הוא בעצם מגיע לפרידה מסוימת, ועכשיו אנחנו מגיעים למקום של אביב, והכל הולך לדלג. כל הטוב הזה שנטמע בתוך החורף, הולכים להיות הפתעות נפלאות, פרחים, אלרגיות, זיווג משורש נשמתכם, אמן. גם מי שהתחתן צריך למצוא את הזיווג שלו, וגם מי ש... בוודאי, ודאי, ודאי שבתוך הניסויים. זה המסע האמיתי, זה מסע בעצם של, זה מסע של אהבת אמת. ובעצם אנחנו בבקשה עמוקה, בעצם בפורים אנחנו הגענו למקום שהמוכין, בעצם הידיעה שלנו הברורה, היא הייתה קצת במקום של השקטה, ואז מתגלה איזה נקודה שהיא בלי... בלי המעצור של המחשבה הפשוטה. ויש לנו בקשה שישאר לנו הרושם מזה מפורים, והרושם הזה מתבטא במהלך השנה בזה שהאיברים שלנו, החושים שלנו, הרגשות שלנו הפשוטים, הם מנחים אותי בצורה נכונה, להרגיש נכון. זאת אומרת, יש לחשוב נכון, יש שהלב שלי מכוון, ויש שהסנסורים שלי מכוונים, פלא גדול, החיישנים, החיישנים שלי. זאת אומרת שאני מתקרב למשהו, זה בגלל שהוא עושה לי טוב, וכשאני מתרחק ממשהו, זה בגלל שהוא עושה לי רע, ולא הפוך. כי כשזה הפוך זה מאוד מאוד מצער. אופס, משהו שעושה לי טוב, אני לוקח שני צעדים אחורה. אופס, משהו שעושה לי רע, אני לוקח שני צעדים קדימה. אך, רע לי. אז יש בחינה כזאת בעצם בשלום עליכם. בעצם הבקשה שהאיברים שלנו, שהגוף שלנו, הוא יהיה חלק תומך במסע, ולא חלק שהוא בעצם דוחה במסע, שהחיישנים שלי, שבעצם הרגשות שלי הפשוטים ביותר, הם יהיו חלק מההנחיה שיש לי, ולא להפך, לא יבריחו אותי בעצם מהמסע של עצמי. מובא בשם רבי צדוק הכהן שהתהליך הזה של שאני כבר לא יכול לסמוך על האיברים שלי, על הגוף שלי, על הטעם שלי, הוא חלק מביטוי מאוד מאוד עמוק של גלות. כי בעיקרון בגאולה אני אמור לסמוך על עצמי. זאת אומרת, אם משהו טוב לי אז זה טוב לי, משהו רע לי אז הוא רע לי. ופתאום אני מוצא את עצמי שאני יכול להיות באיזה מציאות מסוימת, באיזה עבודה מסוימת, ואני סובל סבל מוות, ואז אני אומר לעצמי, טוב, אני סובל כי אני לא מתמיד במסגרות, בגלל זה אני סובל.
אז אני אמשיך שם עוד שנה, שנתיים. או שיש לי מציאות עם בן אדם שהוא גם איתו אני סובל. ואני לא מאמין לסבל שלי. אני יכול מרוב חוסר אמון לסבל שלי להתחתן עם בן אדם שאני סובל, ממש ככה. זה דבר מאוד מאוד קשה, אבל זה קורה. וזה חלק מביטוי עמוק של גלות, כי בעיקרון בגאולה, במצב שאני בגאולה, אז כשאני סובל, אני צריך לקחת את הרגליים שלי וללכת. אבל משהו השתבש באמון הפשוט שיש לי לעצמי. משהו השתבש. והשיבוש הזה הוא כאב מאוד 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 גדול. אני בעצם לא סומך על עצמי. בעלי חיים סומכים על הגוף שלהם. ואני כבן אדם מוצא את עצמי שאני לא סומך על הגוף שלי, על החושים שלי. יש לנו בקשה עמוקה להחזיר את האמון לחושים שלנו, לרפא את החושים שלנו, את ההרגשה, את הסנסורים, את החיישנים. במקום הזה שבעצם ההפרדה ממערכת החושים ככה מובה, זה מקום תהליכי. זה דבר שהוא לא קרה בבת אחת, אלא זה דבר שהוא קורה לי במהלך של שנים, שפתאום במהלך של שנים אני מוצא את עצמי רחוק מעצמי. רחוק בעצם מהגוף שלי, רחוק מהרגשות שלי הפשוטים. אני באמת פוגע בעצמי. זה לא סתם שאני לא סומך עליהם, אני באמת מזהה שיש שם משהו שהוא רחוק, שהוא התרחק. יש שם משהו שהוא הצליח להימשך לדברים שהם לא טובים לי, ולהידחה מדברים שהם יכולים להיות טובים לי. ויש לי עניין גדול להחזיר את הריפוי הזה, את האמון הזה. מובן שזה, ההתרחקות, היא קורית בשלושה שלבים. וככה מובן בהם, בגמרא, רבי יוסי מספר שהוא היה באיזה חורבה אחת, והוא שמע שם בתוך החורבה דיבור אלוקי, בת קול. והבת קול הזאת היא מנהמת כיונה. יש לה נהמה כמו של יונה. ואז היא אומרת, אוי לבריות שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגלתים לבין האומות. דיבור קשוח מאוד. רבי יוסי מספר שזה מה שהוא שמע, הוא מספר את זה לאליהו הנביא, ואומר לו, שמע, הדיבור הזה, היונה הזאת ששמעת, היא עושה את זה כל יום שלוש פעמים. מובן שבלילה הדיבור האלוקי הוא מתגלה כמו אריה, כמו שאגת אריה, וביום כמו נהמה של יונה. דיברנו לפני כמה שיעורים על תורה של יונה, שהיא בעצם מבקשת נקודה הוליסטית, נקודה של שלום, של הרמוניה אמיתית. והבקשה הזאת אומרת שיש בעצם שלוש מיני גלויות. הגלות הראשונה נקראת להחריב את הבית. מובה שהבית הוא מרמז על עוצמת הלב שלי. הלב שלי זה הבית שלי. מה זה ביטוי של הלב שלי כשהוא נחרב? חורבה זה בעצם מקום שאין בו אנשים. לב נחרב זה לב נטוש, שאין בו אישיות. פלא גדול. בית נחרב זה בעצם בית שבני אדם לא נכנסים לתוכו, זה נקרא בית נחרב. לב נחרב זה לב שאני בעצמי לא נכנסתי אליו. זאת אומרת, אף פעם לא הייתי בתוך הלב שלי. אז הוא נחרב, הוא פשוט. אוי להם לבריות שבעוונותיהם החרבתי את ביתי. פשוט הבית ריק.
נחרב, נטוש. הלב שלי כשהוא נטוש מעצמי, הוא בעצם נטוש מהאישיות שלי. איך זה מתבטא שהלב שלי נטוש מהאישיות שלי, שאני בעצם לא נותן לגיטימציה לעצמי להיות שמה, לעצמי לרצות, למי שזה אני, למובן, למושג העמוק הזה והמדהים הזה שנקרא אני, האישיות שלי. כשאני בעצם לא מצליח למלא עם האישיות שלי את הלב שלי, אז הלב שלי הוא נהיה במין מקום נטוש, מקום נחרב. כשנטשתי את הלב במשך הרבה זמן, מכל מיני סיבות, אז גיליתי שבעצם אני פועל פעולות בלי להיות בנוכחות בתוך הפעולות האלה. זה הביטוי שהלב שלי הוא בעצם בלי האישיות שלי. הרבה פעמים אני מגלה בעצם כצורת חיים שזה טוב לא להביא את האישיות שלך לתוך הלב שלך. כי כשהלב שלך שמה, אז הלב רוצה כל מיני דברים נורא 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 מוזרים. באמת, אחד מהביטויים שהאישיות שלי היא פתאום חוזרת לתוך הלב שלי, זה שאני רוצה דברים מוזרים. זה עושה בלגן בהרמוניה מול הסביבה. כי בעצם כשהאישיות שלי פתאום מתבטאת בתוך הלב, אז יש דברים שיכולים לפגוע בי, או יש דברים שאני יכול לרצות, יש דברים שאני יכול לא לרצות. וכל המקומות האלה בעצם הם גורמים לזה שאני אעשה המון שינויים בסביבה המרחבית שלי. כשהלב שלי לא רוצה שום דבר בעצם, שום דבר שהוא בעצם קשור לאישיות שלי, אז מבחינה מסוימת יותר קל לי. הדברים הם פשוט ברורים, זה לא קשור ללב. זה קשור לזה שצריך לעשות את הדברים או לא לעשות את הדברים. כשאני לא מחובר לנקודה שנקראת בית, לבית הזה שבפנים שהוא הלב, אז אני עושה דברים לא בקשר לאישיות שלי, או בלי קשר לאישיות שלי, אני עושה את דברים כי צריך. זה מרכז הפעילות שלי. אני בעצם נהיה, המדרגה הכי גבוהה שאני יכול להגיע מבחינתי, זה האדם המתפקד. אני רוצה להיות בן אדם מתפקד. זה הדרישה של החברה, זה הדרישה של החינוך, זה הדרישה של ההורות ממני. תהיה מתפקד. תעבוד. מה זה משנה במה תעבוד? העיקר תעבוד. צודק. דיבור הגיוני. תתחתן. מה זה משנה אם היא תתחתן? העיקר תתחתן. צודק. דיבור הגיוני. תגור בבית. מה זה משנה איזה בית? ושמה זה מחזיר את הביטוי שסיפרתי לכם לפני כמה זמן שנקרא חוכנתיאדוס בספרדית. כשאתה לא רוצה להיות בעצם, שבעצם פסגת חייך היא לא שאיפת התפקוד, אתה נהיה חוכנתיאדוס בספרדית. שאני לא יודע מה זה אומר, אבל זה מאוד מובן לכולם. מה נהיית לי חוכנתיאדוס? בעצם ברגע ששאיפת התפקוד היא לא השאיפה של החיים שלי, אז הנקודה הפרקטית היא לא יכולה להניע אותי. גם השאיפה המרכזית שיש לי מהזיווג, כשאני במחשבה תפקודית, שהבן זוג שלי, שהבת זוג שלי, יהיה בן אדם מתפקד. זו הבקשה הכי גדולה שיש לי ממנו. תהיה מתפקד. אם תהיה מתפקד, אז אנחנו כנראה מתאימים. למה? כי זה הדבר הכי גדול שיכול להיות בעצם בפסגת החיים שלנו, לתפקד. התודעה שאני מתנתק מהלב, מחריב את הלב, אני מחריב את הלב שלי, אני בעצם מפסיק לאייש אותו בעצמי, מפסיק להביא את האישיות שלי לתוך הלב, זה מרוב פחד. זה כי אני מפחד. ממה אני מפחד? שלום עליכם. אני מפחד שאני אמות. אני מפחד שאני לא אהיה בן אדם שורד. אני מפחד שאני לא אהיה בן אדם מתפקד. דורות על דורות העולם חי על בני אדם מתפקדים, וזה נכון. דורות על דורות העולם חי על בני אדם הישרדותיים. גם ביהדות יש דורות על דורות של מקומות, של תקופות בעולם היהודי, שמה שהחזיק אותו זה הנקודה השורדת.
אבל אז פתאום קמה איזו התמרדות מתוכי, שאומרת, אני לא רוצה לשרוד יותר. אני לא רוצה שזה מה ש... מה שיזין לי את החיים להיות המתפקד. ברגע שאני אומר את זה, אני בעצם מבקש לחזור ולמלא את הלב שלי באישיות. יש לי מספיק ביטחון בלב שלי כדי למלא אותו באישיות. דבר מדהים. ככל שהלב שלי יותר מתמלא באישיות, יש לי יותר דברים שאני רוצה. והדברים שאני רוצה הם דברים יותר פרטיים, והם קשורים אליי, לאישיות שלי, ספציפית. ככל שפחות יש לי קשר לאישיות לתוך הלב, אז יש לי פחות דברים שאני רוצה שהם בעצם מאפיינים את האישיות שלי. הנקודה המרכזית שיש לי היא יותר להסתגל למציאות, להסתגל לחברה שאני נמצא בה, להסתגל לכל הסיטואציה שאני נמצא בה. זה החלק הראשון שבעצם מסתלק ממני, זה נקרא חורבן הלב, חורבן הבית. שהבית שלי פתאום הוא נטוש. אחרי שהבית נחרב, אז החלק השני שנקרא, זה שההיכל נשרף. ההיכל נשרף, ההיכל, רבי צדוק הכהן אומר, הוא מרמז על כוח המוחין, המוח. המוח הוא נקרא היכל. והמוח יש לו נקודה שיכולה להישרף. הנקודה הזאת היא, גם בחכמי חכמי המטפלים הקדושים, מספרים שיש נקודה כזאת במוח שנקראת, אני חושב, מגדלה, או מגדלה, כן. והנקודה הזאת, אם היא נפגעת, אם היא נשרפת, יש לך, אתה כבר לא יכול בעצם להתקרב למה שהתקרבת מקודם. שמעתי שיש עצה שאיזה חכם אחד, הספרתי לך את זה, איזה חכם אחד נתן למישהי איזה עצה, לא יודע אם נתן לה אותה בצחוק או ברצינות, אבל זאת עצה מזעזעת בכל מקרה, שהייתה כל פעם, כל כמה זמן היה לה איזה רגע שהייתה ממש מתעצבנת. אמר לה, והוא לא הצליח לעזור לה בשום אופן ובשום צורה, הוא אמר לה, פעם באה שאת מתעצבנת, את רצה אל המקרר, את לוקחת את הפחית עם סחוג, את לוקחת כף של סחוג ודוחפת אותה לתוך הפה. נורא. היא עשתה את זה לעצמה. היא הצליחה לפגוע במגדלה של עצמה. אז בעצם מה שקרה, זה שהיא באמת לא היה לה את המקום כבר, את הפחדה לכעוס. משהו שם נשרף אצלה. האם היא נרפאה? לא נראה לי שהיא נרפאה. יש לנו את הכלבה שלנו, כלבתנו הקדושה, לייבה, מי שזכה. מה? ממש אילוף. לייבה, מי שראה אותה בבית בן קרם, שהיא נוהגת להפריע לבריות. כן. שלום עליכם. אז לייבה, יש לה עניין מאוד מעניין. לייבה הגיעה אלינו בגיל 6. לך תדע מה עבר עליה עד גיל 6. כל שנה של כלב זה 7 שנים של בן אדם, אז היא הגיעה אלינו בעצם באיזה גיל 40. כן. אז יום אחד לייבה, גילינו שכששמים על לייבה איזה משהו, הבנות שלי שמות עליה איזה שמיכה. שלום עליך, אחי. איזה צדיק, רציתי להתקשר אליך, אז הנה הגעת. הבנות שלי שמות עליה שמיכה, היא נעמדת. קוראים לה, היא לא יכולה לזוז. אין מצב לזוז. היא רואה, היא תראה אפילו, היא תראה קרנף מולה, היא לא תזוז. למה? אין לי מושג. אבל זה בוודאי קשור למגדלה הזאת שלה. בוודאי משהו קרה לה שמה, איזה מין התנאיה כזאת, שכששמים לה את השמיכה על הגב שלה, היא קופת. לא זזה. זה מאוד קצת מצחיק וקצת עצוב לראות את זה. כי בעצם אנחנו מגלים שגם לנו יש התניות כאלה. גם בתוכי יש נקודת בעל חיים מאוד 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 פשוטה, מאוד מאוד פרימיטיבית בתוכי, שקשורה למוחין בצורה מאוד מאוד פשוטה, בגילוי של המוח הפשוט ביותר, שכשהוא נשרף,
אז כבר אני, אין לי כבר מקום לבן אדם הזה בכלל, או למציאות הזאת בכלל. הכאב הגדול והעמוק הוא שני בני זוג שנגעו ופגעו אחד בשני הרבה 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 זמן, עד שכבר משהו נשרף שם אחד אצל השני. זה נקרא שריפת היכל. שריפת היכל זה בעצם מקומות שאני כבר לא יכול להכיר אותם יותר, כי הם נשרפו אצלי. כי כל כך נפגעתי שם, שכבר אין לי שם דרך, אין לי שם דרך לגשת. אין לי דרך בעצם לצלוח את הצעד הבא. והשלב השלישי נקרא הגליטים לבין האומות. השלב הראשון זה נקרא חורבן הבית, שהבית נחרב. השלב השני שההיכל, שזה החלק של המוח, הוא נשרף. סליחה על הביטויים הקשים. והשלב השלישי זה שאני מוגלה לבין האומות, שהמקום הזה הוא בעצם מרמז על האיברים שלי, על החיישנים שלי. בעצם ואז השלב השלישי הוא שהחיישנים שלי הם כבר לא עושים את העבודה. הם כבר לא מגלים לי מה האמת ומה שקר, מה טוב ומה רע. אני יכול להיות בקשר עם בן אדם שהוא נורא, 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 מכאיב לי. אבל אני כל הזמן דן אותו לקף זכות, או מאפשר לזה לקרוא, או פשוט בסדר עם זה. איך זה קורה כזה דבר? כי החיישנים שלי לא מאפשרים לי להגיד את הדי, את העצור. החיישנים שלי לא מאפשרים לי לצעוק צעקה. בעצם המתנה של החיישנים שלנו, של הסנסורים שלנו, כשהם במקום טוב, זאת מתנה נפלאה. זאת מתנה שגם אם המוח שלי והלב שלי עכשיו הם לא לגמרי מאופסים על עצמם, אז הטבעי שלי ימשוך אותי למקומות נכונים לי. כן, אחי. באופן עקרוני, בוא נגיד שאולי אם היינו באמת באיזה נקודה שהיא בעצם קודם חטא עץ הדעת טוב ורע, או אפילו עוד לפני, מצליחים לרפא את המקום הזה, אז באמת יש איזשהו סוג של ציפייה להגיע למקום כזה, שאנחנו נהיה בטוב, יש ציפייה כזאת. ובעצם המקום שלנו, גם כשאנחנו בטוב, יש לנו עבודה מתמדת, שהיא לעובדה או לשומרה. לעובדה או לשומרה זה בעצם עבודה מתמדת להיות בנוכחות ליבית ומוחית. זאת אומרת, כדי לא להיות מוגלה או מוגלה, אז אני חייב להיות שמה. זה עבודה אחרת. יש בעצם שתי עבודות. יש עבודה שאני בעצם מגלה אותה כשאני בתוך הגלות שלי. כשאני בתוך הגלות שלי, העבודה שלי היא בעצם לבחור בחירות שהן לא טובות לי, וכל הזמן להתמודד איתן. זה מה שאני עושה כשאני בגלות. כשאני בגלות, אני בוחר בדברים שהם לא מתאים, לא ללב שלי, לא לאישיות שלי, ואז אני אומר לעצמי, טוב, התחלתי ולכן אסיים. זה בעצם גילוי שאני מגלה כשאני בגלות. אני כל הזמן מפעיל מקום של התמדה. כשאני בגילוי של גאולה, שזה גילוי של רצון אחר, אני בעצם רוצה לגלות משהו אחר, אני בעצם רוצה לגלות מקום של נוכחות מתמדת במרחב של הלב שלי, במרחב של המוח שלי. נוכחות זה משהו אחר לגמרי. גם הגאולה שלנו, ככה מובא בזוהר, היא מותנית בשלושת השלבים האלה. השלב הראשון, בעצם כשאני מקבל את המקום של הגאולה שלי, הוא קודם כל לשוב ללב. וככה מובא לזוהר, בזוהר, שלעתיד לבוא השכינה מגיעה לארץ ישראל. היא אומרת, אין לי מקום. ואז אלוהים בונה לבית, ואחרי זה איכל. ואחרי זה יש לה מקום להיות. פלא גדול. השלושה שלבים האלה בעצם מקבלים אצלי קודם כל מציאות, שאני מתחיל להיות כדי
להתחיל לאייש לעצמי את הלב מתוך החורבה, אני בעצם צריך להיות בתשומת לב, לשים את הלב שלי בתוך האישיות שלי. בעצם מה שמבקשים ממני, מה שאני מבקש מעצמי, זה לשים את הלב שלי בתוך האישיות שלי. לשים את הלב בתוך האישיות זה משהו מאוד מאוד חזק. כי קודם כל אני צריך לזהות שהבן אדם שאני נמצא איתו, הלב שלי לא מונח שם, לא בנוכחות שם. הלב שלי הוא באיזה סרט אחר, הוא במקום לא נגיש. יש כל מיני הקשרים שבהם הלב שלנו הוא במקום לא נגיש. אפשר לראות את זה מול ההורים לפעמים, אפשר לראות את זה מול הילדים לפעמים, אפשר לראות את זה מול בן הזוג, בת הזוג. במקום מסוים שפשוט הלב שלי שם הוא לא קשור לכל הסיטואציה. זה מקום של חורבה, מקום שהוא לא מאויש. ואז יש לי, כשאני מזהה מקום כזה, אז העבודה שלי היא עבודה להתחיל להיות. להתחיל להיות זה בעצם אומר להפסיק לא להיות. מה הכוונה? יש לי הרבה מקומות שמאפשרים לי לא להיות. למשל, אני יכול לזהות שכשאני מנסה לחנך את הילדים שלי, להגיד להם מה לעשות, זה מגיע מתוך מקום שאני לא נמצא. אבל אם אני אהיה, אני אוכל לתת להם מספיק אהבה, מספיק נוכחות, מספיק תשומת לב, שיתנחה אותי אחרי זה בצורה יותר נכונה. אני יכול לזהות מול בן הזוג שלי, מול בת הזוג שלי, שאני נלחם בכל מיני סיטואציות שנורא נורא נורא חשובות לי, כי אני רוצה שהבית יהיה נקי, או אני רוצה שהבית, או אני רוצה שאנחנו נתפקד בצורה כזו או אחרת, או שנהיה יותר כאלה או יותר כאלה. אני גם יכול למצוא את עצמי כלפי עצמי, דורש מעצמי כל מיני דרישות כאלה ואחרות, ואני רודה בעצמי, אבל כל זה מגיע מחוסר נוכחות. אני פשוט לא נוכח. אני לא נוכח בקשר הזה. אם אני אהיה נוכח בקשר הזה, אני אגלה שבעצם הבן אדם שלידי, כרגע, בשלב שלנו, הוא לא יכול לא אוכל שאני אגיד לו כלום. לא דבר רע. כל מה שהוא צריך זה רק את תשומת הלב שלי. רק את הנוכחות שלי. אם אני אראה מול הבת הזוג או מול בן הזוג, שאני רגע אחד מפסיק לרדות בו, מפסיק רגע אחד להיות בעולם התפקוד, בעולם ההישרדות, בעולם ריק מתוכן הלב, אז אני ארשה לעצמי להתחיל להיות שם. להתחיל לראות מה אני מרגיש עכשיו באמת. בלי דרישה. אין לי לגיטימציה לשום דרישה עכשיו. אני במצב טרום דרישה. הרבה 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 יותר מוקדם מדרישה. אני במצב של הוויה. אני לא אמור לדרוש כלום. גם לא מעצמי. אני מגלה שגם מול עצמי אני דורש ודורש ודורש, וזה בכלל לא השלב שאני אמור להיות בו. הלב שלי נטוש. ממי אני דורש? כשהורים דורשים מילדים דברים ואין שם תשומת לב, זה כמו לתקור את הילד בסכינים, במתקרות. הילד אומר, אבא, אמא, תגידו, אתם גנובים? איך אתם יכולים לדרוש ממני משהו? איפה אתם? גם כשאני דורש, זה גם סוג של נטישה. אני נוטש את עצמי. אחרי שאני מעיז להיות בנוכחות לב במשך תקופה ארוכה על מקומות שהם נטושים, קורים דברים מופלאים. הדברים שדרשתי והסכמתי להפסיק לדרוש, הם יקרו מאליהם. הרבה מהדברים שדרשתי ואני מפסיק לדרוש, יקרו באופן טבעי, בקצב טבעי, ממקום אחר לגמרי. כשאני מתחיל להיות בתשומת לב, אני מתקן את השריפה של ההיכל, השריפה של המוח. המוח גם מתרפא. מה שקורה לשריפה, אחרי שהיא מתחילה להירפא, זה שמתחיל לצמוח, דברים חדשים מתחילים לצמוח. תודעות חדשות מתחילות לצמוח. איך אני מרפא את המקום הזה של המוחין שלי? המקומות הפגועים, אני מזהה אותם. אני מגלה מקומות שאני נתחה מהם בצורה שהיא לא הגיונית. אני שם לב לדבר הזה. אני אומר פה, אני במודעות ליבה. אני שם לב שאני מתנהג בדיוק כמו ליבה. הבן אדם הזה מפחיד אותי בצורה שהיא לא הגיונית להפחיד אותי.
הדבר הזה דוחה אותי בצורה שהיא לא הגיונית לדחות אותי. אני חייב לגלות למה. אני חייב לגלות שזה נמצא שם כדי לשים לב לדבר הזה. מה שהראל שאל, מה ששאלת, זו שאלה מאוד מאוד חשובה. כיוון שבעצם בתוך התפקוד של החיים שלי אני הרבה פעמים לא מאמין שיהיה לי מה לעשות עם הבן זוג שלי או עם הבת זוג שלי, עם הלב שלי והמוח שלי יהיה להם טוב. אז מה נעשה? על מה נדבר? זאת אומרת, אני יודע איך אפשר לריב ולהתפייס, אני יודע איך אפשר להיאבק ואחרי זה להשלים, אבל מה יהיה שם אם לא יהיה על מה להיאבק? זה יהיה משעמם בטירוף. מי רוצה בכלל לא להיאבק? בעצם יש לנו בחירה מקדימה כלפי האישיות של עצמי, כלפי האישיות שלי, איך שאני בוחר בן זוג, ואיך שאני בכלל ניגש אל העולם, זה גישה שלמה, האם אני מוכן לגשת לחיים, האם יהיה לי מה לעשות כשאני אגש לחיים ממקום אחר. ממקום שטוב לו, האם יהיה לי מה לעשות שם. כשאני ניגש לחיים במקום שטוב להם, במקום שטוב לי, אז נפתחים לי תודעות חדשות שאני לא מכיר בעולם המאבקים. בעולם המאבקים יש תודעה מסוימת, ובעולם של שלום יש תודעה מסוימת אחרת. אחרי שאני מסכים לא, להפסיק את ההתמכרות לרגשות אשמה ולדרישה עצמית, אני יכול להתחיל להכיר לאט לאט מפגש אחר מול החיים. איך אפשר להפסיק התמכרות? איך אפשר להפסיק התמכרות? קודם כל, אני לא אגיד לך בדיוק איך אפשר להפסיק התמכרות, כי יש לי הרבה התמכרות שעוד לא הפסקתי. אבל נגיד אשמה ודברים כאלה. אני יותר עובד על נס קפה כרגע. אבל נגיד אשמה. אני מזהה שבעצם רוב מה שאני עושה זה להיות באשמה, לפייס אותה, וליצור עצמי עוד דברים להיות אשם עליהם. זה התמכרות נפלאה. בדיוק. והיא קשורה לתוך הלב והמוח, כי כשבעצם אין לי נוכחות בתוך הלב והמוח, אז אני, במקום למלא את הלב באישיות, אני ממלא אותו באשמה. זה דוגמה נפלאה. כשאני מגלה בעצם מקום כזה בתוכי, אז קודם כל, אני צריך באמת, באמת, להסכים להאמין, שאם אני אחיה בלי אשמה, יהיה לי מה לחיות, לא יהיה לי משעמם. זאת אומרת, אני אוכל לחיות בצורה אחרת, בלי שזה יהיה המזון שלי. כי צריך לדעת שכל דבר שאני בעצם עושה אותו או לא עושה אותו, שהוא בעצם מזין אותי, זה המזון שלי. זה המזון שלי. את זה אני אוכל. מזה אני בעצם ניזון. ברגע שאני אפסיק להיות ניזון מהדבר הזה, אולי אני אמות. אני לא מכיר את עצמי בלי אשמה. אני לא מכיר את עצמי בלי חורבן. אני לא מכיר את עצמי בלי מאבקי כוח. אני מכיר את עצמי בעצם עושה טעויות ומשלם עליהם. זה מה שאני מכיר את עצמי עושה. אני מכיר את עצמי בעצם נרשם ללימודים שאני לא אוהב, ואז מתמיד בהם. סליחה. סליחה. כי ככה אני רגיל, אני לא רגיל לקחת מלכתחילה לא ללמוד, לא ללמוד שום דבר, עד שאני אמצא משהו שהוא באמת נוגע לי בלב, ואם אני לא אמצא משהו שנוגע לי בלב, אני לא אלמד. ואני אהיה בסדר עם זה. ואני אחיה. לא אמות כי אחיה. זה בעצם פלא גדול. אז בשביל זה צריך להאמין אמונה בסיסית מאוד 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 גדולה, שאם אני בעצם נפרד מההתמכרות הזאת שהיא מזינה לי את הלב, במקום להיש לי את הלב, אני עדיין אהיה חי, ואני אהיה חי חיים יותר טובים, יותר אמיתיים, יותר... ואני אוכל להחזיר לעצמי בעצם את המקום שלא להיות בגלות לבין האומות. זאת אומרת שהחיישנים שלי, שהסנסורים שלי, שלום עליכם, שהסנסורים שלי יחזרו לעצמם, שאני אבחר מהמקום הנכון, וזה פלא גדול. התוצאה שהמוח והלב שלי נמצאים במקומם, היא בעצם מתחילה ייצור לי מציאות מאוד מאוד חייתית ואנושית כאחד. היא מאפשרת לי מלכתחילה לא להיכנס למקומות כאלה. אז
אני בעצם מזהה את האשמה, אם ניקח את זה כדוגמה של התמכרות מסוימת, ואני אומר, לא, אני לא עוד. אני לא עוד מתעסק בזה, אני מתחיל לחפש צורת חשיבה חדשה. זאת אומרת, הלב שלנו בנוי בצורה שהיא קצת כמו סירקולציה, כמו מזרקה. המים שאני רואה כבר היו שם מקודם, הם לא מים חדשים. זה נחמד שאתה רואה את זה במזרקה, אבל זה לא כל כך נחמד שאתה רואה את זה בתוך המחשבות שלך. אתה רואה שהשפריצים של המחשבות שלך כבר היו פה פעם, רגע אחד, כבר הייתי שם, מזרקה. מים של מזרקה הם לא מים שכדאי לשתות אותם. בעצם כדי לעצור מזרקה זה מה שנקרא להיפרד מהתמכרות. אני בעצם במקום להיות בסירקולציה של עצמי מעצמי כל הזמן, אני רוצה להתחבר לנביאה. הלב שלי הוא כמו נביאה. אם אני אשים שם את האישיות שלי בצורה מודעת, אני אוכל להתחבר לנביאה. אני בעצם מחפש מחשבות חדשות. צורה חדשה להסתכל על כל העניין. עד שאני לא מסתכל על צורה חדשה להסתכל על כל העניין, קשה לי להעביר רפואה לדבר הזה. אומר בזוהר, יש פסוק בתהילים, בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור לב ומחבש לעצבותם. פלא גדול. אומר ככה, אומר השלב הראשון נקרא בונה ירושלים השם. השלב הראשון זה לבנות את המוח והלב שנקראים ירושלים. לבנות אותם מחדש, כי הם בלי האישיות שלך. הם שרופים, הם נטושים, ובעצם אני מזהה שאני חי רע. לא טוב לי עם הצורה הזאת. אני בונה ירושלים. אחרי זה נתחי ישראל יכנס. זה בעצם המקומות, התוצאה שהמוח והלב שלי נבנים, היא מתחילה להחזיר לי את הסנסורים שלי למקום שלהם. שהרגשות שלי הם יהיו כוח מכווין. ואם אני אצליח להיות במערכת יחסים כזאת של בוני ירושלים ונדחי ישראל יכנס, אז יקרה דבר מדהים שנקרא הרופא לשבורי לב. הוא מחבש לעצבותם. אומר בזוהר, הרופא לשבורי לב הוא מחבש לעצבותם, זו תחיית המתים. פלא גדול, פלא גדול. כי בעצם כשאני נרפא, זה תחיית המתים. אתה בן אדם חדש. בן אדם חדש. אתה לא אותו בן אדם שהכרת. האם אתה מוכן להיות לא אותו בן אדם שהכרת? כי אני כל הזמן מכיר את עצמי, אני כל הזמן מביא את עצמי שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם לאותה מזרקה. ואני לא בעצם מכיר את האפשרות להיות משהו שאני לא, שהוא הופך אותי להרבה יותר כן. הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר כן. בונה ירושלים השם, נדחי ישראל יכנס, הרופא לשבור הלב. הרופא לשבור הלב, זו תחיית המתים. פלא גדול. שברון הלב שלי פתאום נהיה עם רפואה, ופתאום אני מגלה אישיות חדשה. זה הרגע שאני מפסיק מהתמכרות מסוימת. אני מגלה יעקב חדש, מגלה מאיר חדש, מגלה כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה חדשים. יש לנו אפשרות להתחדש. אבל המהות של כל האפשרות הזאת היא לחזור למקום הבסיסי שנקרא חורבה. החורבה הזאת זה בעצם הלב שלי, הנטוש. והלב הנטוש הזה, יש לו את העניין שלו. זה לא סתם שהוא נטוש, כי ברגע שנטשתי אותו, מאוד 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 קשה לשוב אליו, למלא אותו בחזרה. חז"ל אומרים, מפני שלושה דברים אין אדם נכנס לחורבה. דבר אחד זה חשד, דבר שני זה מפולת, ודבר שלישי זה מזיקים. פירוש הדבר, מפני שלושה דברים אני לא מעז להיכנס לתוך החורבה שבתוך הלב שלי. הסיבה הראשונה, אני חושד, אני לא מאמין בעצמי. אני בחוסר אמון טוטלי במי שאני. אני מפחד שאם אני אתקרב ללב שלי, אז מה שיתגלה שם זה חתיכת מפלצת תלת ראשית. אם אני אתקרב ללב שלי, אז אני אעשה את הדברים הכי רעים שבעולם. יכניסו אותי לבית סוהר. מה? כן. יכניסו אותי לבית סוהר.
כי וואלה, כי אני אעשה מה שבראש לי, מה שבלב שלי. זה הדבר הראשון שאני מפחד ממנו, להיכנס לתוך החורבה, אני חושד בעצמי. הדבר השני, הסיבה השנייה, זה מפני מפולת. אני מפחד שאם אני אתחיל להיכנס לתוך הלב שלי, אז אני אקבר בתוך החפירות של עצמי. ממש ככה. חתיכת מפולת. אני אכנס לתוך הסירקולציה הזאת, ואני רק אחווה אותה יותר ויותר ויותר ויותר. והדבר השלישי שבגללו אני לא נכנס למקום הזה שבלב, זה מפני המזיקין. המזיקין זה כל החבורה הזאת שנמצאת מסביבי ורוצה שאני אשאר כמו שאני. למה אתה משתנה אבל? למה אתה משתנה? למה לקלקל את מה שלא עשו? אתה נראה כבר שונה, כבר שבועיים אני רואה אותך, אתה נראה שונה. זה רע או טוב? ודאי שזה רע. להיות שונה? בטח שזה רע. תמיד היית הבן אדם הכי מצחיק בחבורה, ופתאום אתה לא הכי מצחיק, השתנית. תחזור לעשות מה שעשית קודם. זה נקרא מזיקין. למה הם מזיקין לי? כי הם מרגישים שאני מזיק להם. בן אדם שמזיק לך הוא בדרך כלל בן אדם שמרגיש שאתה מזיק לו. למה אתה מזיק לו? כי ברגע שאתה נמצא בנוכחות, אתה מתחיל לעשות נזקים לאנשים. אם אתה רוצה לא להזיק לאנשים, אל תהיה בנוכחות. בעצם אל תהיה בכלל. ואז פשוט לא תפגע באף אחד. כי ברגע שאתה מתחיל להיות עם האישיות שלך, עם הצרכים שלך, עם הרגשות שלך, זה ממש מתחיל לפגוע. יש כבר 3-4 אנשים שנפגעו מזה שנשמת. נשמת להם את החמצן. אנחנו, זה נכון, אני לא רוצה לפגוע, אבל אני רוצה להיות. ואם זה שאני נמצא, זה פוגע במישהו, זה לא אומר שפגעתי בו. זה אומר שהוא נפגע, אבל זה לא אומר שאני פגעתי בו. וזה מידע מאוד מאוד חשוב, כי כשאני לא רוצה לפגוע בבן אדם אחר, ואני פתאום כנה עם עצמי, ואני אומר, וואלה, אני לא פוגע בבן אדם הזה כבר כל כך הרבה זמן, אבל אני כן פוגע בעצמי. כבר המון, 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 המון זמן. זאת אומרת, אני פוגע. זה לא שאני לא פוגע. אני פשוט פוגע בזה שאני לא שם לב עליו. כבר המון, המון זמן. אותו אחד נטוש. אני כבר ממשיך לפגוע באותה חורבה שאין בה אישיות, לא מאוישת. אם אני שם לב לדבר הזה שאני לא פוגע מחוסר תשומת לב, מחוסר רגישות לאחר, זה נכון, אני צריך להיות רגיש לאחר. אבל הרגישות לאחר היא לא באה מתוך זה שאני כהה חושים לחלוטין אל עצמי. אם הרגישות אל האחר היא מגיעה מתוך זה שאני נהייתי כאה חושים למי שאני, זה לא רגישות לאחר. זה עוד סיפור כיסוי לזה שאני לא מאייש את הלב שלי. כן, זה קשוח. אבל זה ככה. ואנחנו צריכים למצוא את הסיפורי כיסוי האלה, כי הם, אם נמצא אותם, זה מתנות. אם נהיה מספיק כנים עם עצמנו, נגלה שאנחנו הרבה פחות דתיים ממה שחשבנו, הרבה פחות צדיקים ממה שחשבנו. אנחנו מכסים המון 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 דברים בשם הדת והמוסר. אני מעדיף להיות פחות דתי, אבל מה שאני עושה בדת הוא יהיה אמיתי מעומק האישיות שלי, ולא ככיסוי לחולשה, להצלפה בבן זוג שלי או הצלפה בילדים שלי, חס ושלום. ולכן בעצם המקום הזה זה מקום מאוד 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 עמוק. שלושת הדברים האלה הם מונעים את האדם מלהיכנס לחורבה של עצמו. אני חושד בעצמי, אני לא מאמין בעצמי, אני מפחד מהמפולת, ואני מפחד פחד מוות מהמזיקין. מובא בגמרא, מה הריפוי שצריך לעשות כדי כן להסכים להיכנס לחורבה הזאת בכל זאת? כדי להינצל מהמזיקין, אני צריך להיכנס עם עוד בן אדם לחורבה. זאת אומרת, אל תעבור את זה לבד. שיהיה איתך גב. ברגע שנמצא איתך עוד גב, עוד בן אדם שהוא מסייע לך, שהוא תומך בך, שאתה בעצם מצליח לשתף אותו ואתה לא עובר את המסע הזה לבד,
יש לך עזרה. גם לגבי העזרה מול החשד, תביא איתך עוד בן אדם, אבל שזה יהיה בן אדם אמין. ברגע שהבן אדם שהבאת איתך הוא בן אדם שהוא תומך בך, הוא בן אדם הגון, בן אדם שבעצם הלב שלו הוא ישר, חבר אמת, שאתה יודע שברגע שאתה לא דייקת, אז הוא יוכל כן לדייק אותך, נעשה לך חסד ויעזור לך להיכנס לחורבה הזאת, נכון. כשאני מוקף באנשים טובים, שאני מוכן להיות אמיתי איתם בתוך המסע שלי, הם יכולים לעזור לי. הם יכולים לעזור לי לא ללכת לאיבוד בתוך עצמי. זה נכון שכשאני נכנס לתוך הלב, באמת יכול לצאת ממני איזה מפלצת. אם אין לי שם בעצם את ההדרכה הפשוטה בהתחלה, שתדריך אותי איך לגשת אל הלב נכון. ההדרכה הפשוטה הזאת היא לא דווקא ממורה. ההדרכה הפשוטה הזאת היא, בסופו של דבר, צריכה לבוא מתוכי. אבל בתור התחלה, אני צריך עזרה של חבר אמת, של בן אדם אמיתי, או של כמה אנשים אמיתיים, שיכולים לעזור לי לראות שאני עדיין מחובר לעצמי, שלא איבדתי את זה. בדרך שלי נצל ממפולת, חז"ל אומרים, תיכנס לחורבה חדשה. זאת אומרת, תחפש דרך חדשה להיכנס לתוך הלב שלך. תצא מהסירקולציה. כדי לצאת מהסירקולציה של עצמי, אני בעצם צריך למצוא יצירתיות גדולה באיך אני פונה ללב שלי. שני בני זוג שכל הזמן מתווכחים על אותו נקודה, הם ימשיכו להתווכח על אותה נקודה. עד שימצאו דרך חדשה לגמרי. לשנות את הדרמה לכיוון חדש בתוך הסיפור. פלא גדול. להינצל ממפולת. עוד פעם המפולת. בעצם בתוך האמון של המסע הזה, כל המסע הזה, כל הסיבה שלו, היא הטעם העמוק, שבעצם אני מאמין באמונה שלמה, שאני יכול לחיות חיים מתוך נקודה טובה. מתוך נקודה טובה. ואם אני לא חי אותם עכשיו, זה לא אומר שאני לא יכול לחיות אותם. שאני יכול לבחור בחירות מתוך שמחה ומתוך חירות. וזה שעד היום לא בחרתי את הבחירות שלי מתוך המקום הזה, זה לא אומר שאין לי את הלגיטימציה לבחור מתוך המקום הזה. סבל הוא גורר איתו עוד סבל. זה מין דבר נוראי. מהשילוח מביא שהדבר הכי נורא שעל שנים שסבלת, אתה צריך לשלם בעוד סבל עליהם. עד שאתה לומד בעצם לצאת מתוך מעגל של סבל למעגל אחר, של דיאלוג. יש לנו בקשה עמוקה להגיע לדיאלוג לא רק מתוך הלב, לא רק מתוך המוח, אלא מתוך האיברים, מתוך הסנסורים שלנו. שהסנסורים שלנו יהיו כל כך חדים שכבר לא ניפול למאמורות האלה. לאט לאט עוד ועוד חיישן מקבלים את הרפואה שלהם. הרי זה לא שאני 10 שנים מתקן את הלב שלי, 10 שנים מתקן את המוח שלי, ואחרי זה עוד 10 שנים מתקן את האיברים שלי. זה לא הולך ככה. אני כל הזמן נוגע קצת בזה וקצת בזה וקצת בזה. כל פעם חיישן אחר הוא מקבל את הריפוי שלו. יש חיישנים למזון. יש חיישנים לרגשות אשמה. יש חיישנים למניפולציה. יש חיישנים לאנשים שהם לא טובים. יש חיישנים לאנשים שהם לא טובים אליי. אליי. לא טובים בכלל אובייקטיבית? אובייקטיבית זה קשה להגיד על אנשים שהם לא טובים. יש אולי מציאות כזאת, אבל זה לא רלוונטי. ברגע שהחיישן מזהה שהם לא טובים אליו, הוא מזהה אותם כלא טובים.
וזה מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שאני, החיישן שלי הזה נדפק, בן אדם שהוא לא טוב אליי, אני יכול לחבק אותו ולנשק אותו. וכל פעם שהוא עושה לי דברים לא טובים ומחייך, אני אצחק איתו ביחד. כי זה באמת נורא מצחיק שמישהו עכשיו נתן לך איזה בונגח על הראש. אבל ברגע שהחיישן שלי הוא יהיה מכוון, זה לא יצחיק אותי כשמישהו נתן לי כזאת עם הקהל הראש. אני אבקה, או שאני אכעס, או שאני אברח, או שאני אגיד לו לא עושים ככה. ואני יודע שאז נרפא לי החיישן. אני בעצם מזהה לראות שהרגשות שלי, החיישנים שלי, במובן הכי פשוט שלהם, של הגוף שלי, של האיברים שלי, אין להם סבלנות לזה. הם שומרים כולם על הלב ועל המוח. הם נותנים לו את המרחב, הם כבר לא בגלות. ואנחנו לא עושים את זה בבת אחת, אנחנו עושים את זה כמעה כמעה. אנחנו מזהים בעצם מקום שבו אני, החיישן הזה הוא קורא לי לעזרה, ואני לאט לאט מסביר לחיישן הזה איך הדברים אמורים להיות במוח ובלב, עד שהוא נרפא. לחיישן לוקח זמן עד שהוא בעצם חוזר לעצמו. לפעמים החיישן הזה יגיד לי, אני עוד לא בשל לזה. בסדר. אבל ברגע שאני יודע איך הוא אמור לפעול, ואני כבר לא מאמין לזה, ואני יודע איך החיישן הזה אמור לפעול, זאת התחלה של רפואה גדולה. איך אני מגיב? ברגע שיש את הסתירה הזאת בין המוח והלב, לבין האיברים, לבין החיישנים, הכוונה שהמוח והלב מצד אחד, והחיישנים שלי מצד שני, אז אני בעצם מבקש לרפא חיישן חיישן. וכשיש בתוכי בעצם מציאות שהמוח והלב והחיישן, הסנסורים הם באותו נקודה, באותו מקום, אז מתגלה קומה חדשה שנקראת תחיית המתים. אני מגלה בן אדם חדש. אני מגלה אני חדש. מגלה אדם הבא. זה פלא גדול. מספר לכם מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. מרבי מורדכי בובר, עליו השלום. מה? כן. חי, אבל אתה יודע, הסכנה מרחפת לו. זה ממש קרוב אליו. כן. אז מה? איפה? איך? איך לא חוזרים לאותו קבר שוב פעם? איך לא חיים בפחד לחזור לקבר? שאלה טובה. אני חושב שהפחד העמוק שלנו הוא לנטוש שוב פעם את הלב שלנו. זאת אומרת, הנקודה העמוקה שלנו, שזה נקודת עומק, להתרגל להיות בתוך הלב. כי עולם ההישרדות מבקש ממני לא להיות בתוך הלב. וזאת בקשה שהיא באמת, מצד הבקשה של הגאולה, היא בקשה לא נכונה. היא לא נכונה אם אני החלטתי שיש לי ציפיות של גאולה, ויש לי דרישות של החיים של גלות, זה סתירה, זה הלכת וסתירה כל הזמן. זה להיות עם הפיצול כל הזמן. אני כאילו רוצה חיים של גאולה, אני רוצה חיים של גאולה, אבל אני כל הזמן רגיל לרמת חיים של גלות, אז אני כל הזמן רודה בעצמי, כל הזמן אוכל את הפיצול הזה. אם אני רוצה חיים של גאולה, אז אני גם צריך לחיות, לשלם את המחיר של גאולה. שהמחיר של גאולה זה נוכחות. וזה אומר להישמר ממזיקים, וזה אומר לעבור את נקודת החשד עד שאתה נוגע בנקודת האמון. זה... אני חושב... זה כמעה כמעה, אבל חלקים בתוכך נגלים כל הזמן. זה גם אפשרות להישאר בגלות, זה גם אופציה. אבל אני חושב שהגאולה יש ישמח לב מבקשי השם, כתוב. הפסוק אומר ישמח לב מבקשי השם, זאת אומרת שאם אתה מבקש, נכון, מבקשי הוויה, מבקשי אינסופיות, ישמח הלב שלהם. זאת אומרת שאם אני עושה את העבודה נכון, אז זה לא שאני אשמח עוד 70 שנה. זה שאני רוצה להיות שמח היום, ואני, אם אני אצליח לעלות על התדר נכון, אני גם אהיה שמח היום. זה לא אומר שלא יהיו לי מקומות שהם עדיין לא בגאולה, אבל יהיו לי המון המון, כל פעם יהיה מקום אחר, עוד שטח שהוא בעצם נכבש, שהוא נרפא.
זה שטחים, שטחים שאנחנו מרפאים אותם במהלך החיים. זה לא אמור לבוא מתוך מאמץ של התאמצות גדולה, אלא מתוך שיחה נכונה מול החיים. כל פעם הקדוש ברוך הוא מגלה לי את החלק הבא שאני צריך בעצם להתמודד מולו ולהביא לו רפואה. עד שהוא מגיע לתחיית אמיתי ממש. אבל צריך להתחיל בדברים הכי קלים שיש. הכי נגישים שיש. לא לנסות לרפא את המקומות הרחוקים. לנסות את המקומות המקורבים, הקלים. לזכות באמת לסנסורים שהם ימשיכו עליהם, הם שמחים מתנים, אני מרגיש. כאילו אני שומע, אני לא מרגיש. מעשה מופלא. היה רבי אחד שקראו לו המגיד מקוז'ניץ. המגיד מקוז'ניץ, רבי ישראל מקוז'ניץ, הוא היה בעצם יהודי מאוד מאוד מיוחד, עסק גם בחסידות וגם בחוכמת הקבלה, והוא, הלידה שלו גם כן היא הגיעה בצורה מאוד מאוד מיוחדת. הבעל שם טוב הגיע לבית של ההורים שלו ואמר להם, עתיד להיוולד לכם ילד ותקראו לו על שמי, כי הוא יאיר את עיניהם של ישראל. היה את רבי אלימלך מליז'נסק, שהיה צעיר. רבי אלימלך מליז'נסק הגיע לשבת לבית של איזה רבי גדול, רבי מנחם מנדל מרימינוב. הבאתי לכם הרבה שמות עכשיו של אשכנזים קדושים. כל אחד כוכב על. רבי מנחם מנדל מרימינוב אמר בשבת הזאתי, תדעו לכם שמי שזכה לראות את הפנים של רבי ישראל מקוז'ניץ, הוא יזכה לטעום טעם של עולם הבא. ממש ככה. שמע את זה רבי אלימלך מליז'נסק. אני מזהיר אתכם, זה מהסיפורים של רבי מרדכי בובר, הם נגמרים באמצע תמיד. זה לא שנגמרים לא טוב, הם פשוט נגמרים באמצע. יש לו עניין כזה. אז הוא לוקח... רבי אלימלך מליז'נסק, נגמרת השבת, הוא נפרד מהרבי מרימינוב ולקח איתו את המקל שלו. רבי אלימלך לקח איתו את המקל, לקח איתו את התרמיל שלו, שם אותו על הכתף ואמר, אני הולך. לקח את הרגליים והתחיל ללכת, והלך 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 והלך. הגיע אחרי שהוא הלך הרבה זמן, הגיע עד לעיירה במשך כמה ימים, עד לעיירה של קוז'ניץ. ולא הוריד מעצמו את המקל, ולא הוריד מעצמו את התרמיל. גם כשהוא ישן, הוא ישן עם המקל והתרמיל ככה לידו. עד שהוא הגיע לקוז'ניץ בעצמה, דבר ראשון שהוא אמר, אני לא רוצה לפספס את זה, כי אני יודע שהרב מקוז'ניץ הוא אדם זקן, לא רוצה לפספס את הפנים שלו. ניגש לתוך בית המדרש שהמגיד מקוז'ניץ נמצא בו. המגיד שכב על מיטה, הוא כבר היה זקן מאוד, והוא היה מכוסה בתלמידים. ורבי אלימלך מליז'נסק, הוא לקח את המקל שלו והגביע את עצמו, ושם את היד שלו על אחד מהאנשים והגביע את עצמו עוד יותר. ולרגע אחד הוא הצליח לראות את המגיד מקוז'ניץ. הוא הסתכל לו בעיניים וירד משם. אמר, עכשיו זכיתי לטעם של מעין עולם הבא. עד כאן הסיפור. הרבה מהרגעי סי בחיים שלנו הם רגעים של רגע אחד. הם רגעים שאתה עושה בשביל צעידה נורא נורא גדולה עם תרמיל ועם מקל הליכה, בשביל לקבל איזה נקודה, איזה דיבור אחד של אמת,
איזה ראייה אחת של אמת. זה לא אמור לקחת הרבה זמן. הרגע הזה שאני עובר בו שינוי, זה רגע אחד שהעיניים שלי מסתכלות, מסכימות להסתכל על משהו אחר. שהחיישנים שלי מסכימים לעבור שינוי, מרע לטוב, ממרירות למתיקות. הרגע הזה לפעמים אני מסע שלם של שנים, הוא שווה לפעמים בשביל רגע אחד של אמת שיחדור לי לתוך הגוף, לתוך האישיות, לתוך תפיסת החיים שלי. יש לנו בקשה עמוקה לקבל חיישנים שאפשר לסמוך עליהם, להיחשף מחדש לאיברים של הגוף שלנו. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הקום יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הקום יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. הנה אני, כולי שלך, עשה בי כרצונך. אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל יישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, וימלא
אבא, הנה אני, כולי שלך. עשה בי כרצונך, אני באתי ריק, אני נכנע, ליבי נתון לחסדך. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. עמים הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. מן הכאב הוא ירימני, ימלא ליבי באהבה. ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. גם אם הכל ישלל ממני, בתוכי קולך אשמע. מן הכאב הוא ירימני, וימלא ליבי באהבה. מן הכאב